הבלתי אותך? סליחה. מה, את ישנה פה? לא, אני חיכיתי לך. לי? כן, מר גרוסמן. כן? יעל. כן, יעל? זה בטח קורה לך המון, לא? שבחורות צעירות מחכות לי בחניון. זה אולי קורה לשחקנים, לא למנהלי קרנות. אז יש לך רגע בשבילי? תלוי מה את רוצה. אתה התקווה האחרונה של הסרט שלי. זה יותר תסריט כרגע. בואי נעצור את זה פה, אוקיי? תתקשרי לנטע, התארגן לך פגישה, אני מאוד אשמח לדבר איתך. עכשיו אני מאוד ממהר. לא, זה לא יכול להיות במשרד. אני צריכה להסביר לך משהו על הסרט שלי. אין טעם, אני לא מחליט לבד. יש לקטורים, יש ועדות, יש פיצ'ינג. אף אחד מהם לא יכול להבין אותי כמוך, אני יודעת את זה. איך היא הביתה, תעבדי על התסריט שלך, תביני בדיוק מה את רוצה להגיד, תהיי מוכנה למועד הבא, זה עוד 3 חודשים. אני עשיתי את זה 14 פעמים. איך אמרת קוראים לך? יעל מה? קימצ'י. קימצ'י. את יודעת מה הלקטורים חושבים על התסריט שלך? אני לא מצפה להבנה מאנשים שעולמה מתחיל ונגמר בדרמה ריאליסטית על משפחה לא מתפקדת. בגלל זה באתי אליך, לשכנע אותך שאני יכולה לעשות את הסרט הזה. סרט סמוראים? מה את יודעת על סמוראים? מה? את חושבת שאם ראית איזה סרט של טרנטינו, את יודעת לעשות הכל? אתה ממהר לשפוט אותי, מר גרוסמן. קימצ'י, לכי הביתה ותחשבי על רעיון אחר, משהו שתוכלי להתמודד איתו. אני אוכיח לך שאני ראויה ליותר. אם את שולפת חרב, את צריכה להיות מוכנה להשתמש בה. שישו, עץ דמודוזו. נמה יקינה קומוסומגה. ג'יבונו טאצ'יבה וקרסת קוריו. יותר מדי פוקימון. אני ראיתי רק את הקלאסיקות. גושה! אוקומוטו! גושה! זה לא מספיק! רוצה לעשות את הדבר האמיתי? אף אחד לא יכול לעשות את זה כאן! אף אחד. זה בגלל שלך אף פעם לא היה אומץ להוציא מהמגירה את שוגון הגליל? על מה את מדברת? על התסריט שלך משנת 1969. זה שלא עשית איתו שום דבר. לא יכול להיות שקראת אותו. אני השמעתי את כל העותקים. חוץ מהעותק ששלחת לסנסי שלך באוקינאווה. הגעת לאוגטה? הגעתי. אל תקבור את החלום שלי בגלל שוויתרת על שלך, מאסטר. שטויות! אלה הם ימים אחרים! היו קוברים אותי בגלל שטויות! רציתי לעשות הרבה סרטים! לא נגמור אחרי הראשון! נו? לא רע. חסרה קצת טכניקה, אבל זה פיצ'ר ראשון. תקשרי לנטע, היא תקבע לנו פגישה על מסגרת התקציב שלך. אוקיי. היי, מוסמאו, יוקי יאטה, בון וויינורו.